אלי ציפורי, פרשן בכיר בגלובס, אלי, שלום לך. שלום. אתה מפרסם בסוף השבוע טור פרשנות, אתה קורא לו השאלות הקשות שיאיר לפיד צריך להתחיל לענות עליהן, ולפני שנדבר על השאלות, אלי, אתה מגדיר את אותה עדות של לפיד במשטרה כעדות מוזרה, מדוע? אז בוא נפרוס את העובדות לגבי חוק מילצ'ן ולגבי הנרטיב שמנסה יאיר לפיד להשריש פה. מצד אחד הוא מציג את עצמו, אני יאיר לפיד, לוחם ללא חטא בשחיתות. משחתים למאסתם, כן, שמענו. דואג אך ורק לאינטרס הציבורי, לקופה הציבורית. אני יאיר לפיד, בלמתי בגופי חוק שהיה אמור להסב נזק של מיליארדי שקלים. מצד השני, ראש הממשלה, נתניהו, מקורב למילצ'ן, על יחסיו המושחתים עם מילצ'ן, מנסה לכפות עלינו את הערכת החוק, ואני הוא זה שבלמתי אותו, את כל הלחצים של ראש הממשלה. נוסיף בסוגריים רק חוק שבכלל אושר בתקופתו של אולמרט. של אולמרט. כן. עכשיו, אלו העובדות, והמציאות היא הרבה הרבה יותר מורכבת ממה שיאיר לפיד מנסה לפשט לציבור. החוק נחקק אכן ב-2008, בתקופתו של אולמרט ובתקופתו של רוני ברון כשר האוצר. בחוק היה סעיף מיוחד של אופציה כדי להאריך את החוק הזה. נתנה אופציה להאריך את החוק ב-10 שנים נוספות, אחרי 10 שנים, תחולת 10 שנים הראשונות. כלומר, כשיש אופציה, מן הסתם יש ניסיונות לממש את האופציה הזאת על ידי בעלי עניין. כמו, למשל, פיני רובין, עורך דין פיני רובין, שהיה הרוח החיה מאחורי חקיקת החוק הזה. הוא פרקליטם של המיליארדרים, ואני יכול לספר לך פה, אמיר, שפיני רובין הוא זה שפנה לרשות המיסים וביקש להאריך את החוק. עכשיו, אומר יאיר לפיד, שהערכה רק, אלי, שוב, עוד הערה שצריך להוסיף, זה כמובן שהחוק הזה נוגע לכל התושבים החוזרים, שיש להם עסקים מעבר לים, לא רק לאיש ספציפי כזה או אחר. זה לא חוק שנתפר למילצ'ן, אמנם נקרא חוק מילצ'ן, אבל הוא חוק שמתיב עם כל התושבים החוזרים, עם כל המיליארדים, והיו כמה וכמה כאלה, לבד במילצ'ן. צריך להגיד את זה, זה לא חוק שנתפר עבור מילצ'ן. אז איך זה קורה? אתה יודע, איך כל הדבר הזה בסופו של דבר מתורגם לסוג של יחס סלחני ללפיד, שאף אחד לא שואל אותו את השאלות הקשות, ומנסה באמת להביא את העובדות כפי שהן. אני גם שואל את השאלות האלה. השאלה המהותית היא, השאלה העיקרית היא, יאיר לפיד, אתה מקבל את מילצ'ן בלשכתך, אתה אומר, מספר לכולם שאתה מקבל אותו יחד עם רפרנטית במשרד האוצר. אני בדקתי את זה, הוא מידר לחלוטין את כל בחירי האוצר, את כל גורמי המקצוע הוא מידר, את מנהל רשות המיסים, את מנכ"לית האוצר, את החשכ"לית, את ראש אגף התקציבים. כך מתנהל שר אוצר? אז אני יכול לספר לך, אמיר, שבתקופתו של לפיד כשר האוצר, הוא גרם נזק, כן, אני כתבתי על זה, הוא גרם נזק של בין 5 ל-7.5 מיליארד שקל בתחילת כהונתו, כשהוא סירב למכור את חברת חיל לפוטש הקנדית. כימיקלים לישראל. כן, כימיקלים לישראל. כשמשרד ראש הממשלה תמך בעסקה הזאת, הוא חשב, כן, אז, שזה מכירת משאבי טבע לגורמים זרים, וזה לא ייתכן, ונתמך, דרך אגב, הוא צודק, נתמך על הערכות מקצועיות. אז כשיש הפסד, אז הוא זורק את זה על גורמים מקצועיים. כשיש רווח, הוא אומר, אני מניחסתי את זה, אני בלמתי בגופי את החוק הזה. כן. אני חושב שזו התנהגות לא הוגנת של יאיר לפיד. אתה שואל אותי, למה מה שהוא אומר, ולמה שורת האידיוקים, כפי שהצגת אותם בפתיח, נסלחת? אני גם שואל את השאלה הזאת. אנחנו מדברים בימים על פרשת ה-4,000, היום על פרשת ה-4,000, על יחס כזה או אחר של ראש הממשלה, כן. של כלי תקשורת כמו וואלה לראש הממשלה, אנחנו גם צריכים לדבר על היחס המחמם, מארסל ומלטף של שני גופי תקשורת עיקריים בישראל ומשפיעים מאוד. מצד אחד זה חדשות ערוץ 2, מצד שני זה קבוצת ידיעות אחרונות. השאלות הקשות שיאיר לפיד צריך להתחיל לענות עליהן, מאמר חד ומומלץ לכולם לקרוא אותו. אלי ציפורי, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך. לילה טוב.